אני משחקות במיטה של אימא, אימא לא יכולה ללכת לישון. מה קרה, רינה? ואת עברינה יושבות במיטה של אימא ומשחקות עם הבובות של הבית בובות והילדה עם לידה. מה קרה, רינה? איפה הבובות? איזה בובה יש לרינה? איזה בובה יש לרינה? אימא. לרינה יש את הבובה אימא? כן? הופ, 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 הופ. רינה, לאן את הולכת? רינה, זה שחק עם אפרתי. זו מצלמה. כן, רינה, זו מצלמה. אפרתי ורינה משחקות. רינה, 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 לא לשם. איפה אפרתי? לא, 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 להישאר ליד הכרית של אמא. איפה הכרית של אמא אפרתי? תחזור לכרית של אמא, אפרתי, לכרית של אמא. אבא בובה הולך לכרית של אמא. הופ, אבא בובה לכרית של אמא. נכון, זה המצלמה, רינה. זה המצלמה. אבא בובה ואימא בובה על הכרית של אימא. רינה, תלכי לאפרתי. רינה, לא, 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 תלכי לאפרתי. אימא ישנה על הכרית של אימא? רינה, לשם. רינה, תלכי לאפרתי. אבא שכב על השמיכה של אימא. שמחה הפרודה של אמא. רינה, תגשי לאפרתי. רינה, איפה אמא בובה? איפה אמא בובה, רינה? רינה, איפה אמא בובה? איפה אמא בובה? אבא ואמא ישנה. אבא ואמא ישנה. גם אפרתי ישנה עם אבא ואמא? עם איזה בובה אפרתי תיתן לרינה לשחק? אמא? איפה את אמא? אפרתי משחקת עם הבובה אמא ורינה משחקת עם הבובה אבא? ואפרתי, איפה הבובה התינוקת? איפה הבובה התינוקת, אפרתי? היי, היי, זה לא בשבילך, זה לא צעצוע בשבילך, רינה. תרדי משם, רינה. לרדת משם. לרדת משם. לרדת משם. רינה, את אוהבת לעמוד על המעקה, והמעקה הזה לא מיועד שיעמדו עליו. זה לא מעקה שמיועד לעמידה. הופ. הופ. רינה, אין אבא בובה, רינה. אין אבא בובה. אין אבא בובה. זרקת אותו. אין אבא בובה. אין. Yeah.
נשארה ממחת כפיים, כבר נשארה כל כך יפה. גם רינה מוחת כפיים, כן. אמרתי ורינה מוחת כפיים. פרטי שרה ומוחת כפיים. גם רינה מוחת כפיים, כן. הצלות שלי. זרקנו את אבא בובה, לאן נפל אבא בובה?